מישהו יודע מה נשאר לו? מישהו יודע אם זה לא היום האחרון שלו? מישהו יודע אם מחר בבוקר הוא קם בכלל? מישהו יודע מה יהיה איתו עוד 5 דקות? מישהו יודע מה מצפה לו עוד דקה? אדם צריך לחיות במצב של תודה כל רגע, תודה כל שנייה. אדם צריך כל הזמן להודות לקדוש ברוך הוא. אבא, תודה על מה שיש לי. אבא, תודה על מה שנתת לי. אבא, תודה שאני בריא. אנשים בריאים, בריאים, כל היום בחור, אין לי, לא מספיק לי, אין לי, לא מספיק לי. כאבים פה, כאבים שם, פיגן, כאבים פה, כאבים שם, הלך לבדיקות. הרופא אומר לו, מה זה? ממתי זה ככה? מה קרה? למה באת עכשיו? הוא לא רואה, אני 3 ימים כולה ככה, יומיים, איזה יום? 3 יומיים. אתמול בבוקר. אומר לו, מיד, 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 בדיקות, מה קרה לך? יש לך... מגלים שיש לו גידול ממיר. חודש ושלושה ימים הלך הבן אדם. מי שרוצה לצאת מפה לבית שלו, בבית הזה, בכל בית שהוא הולך אליו, ולהישאר אדם מאושר, אדם שמח, אדם מסופק, ידע להסתפק, להגיד תודה על מה שיש. לך תגיד תודה על מה שיש לך. אנשים לא יודעים להגיד תודה. אנשים לא יודעים להגיד תודה. אם יש איזה משהו שהייתי רוצה שיהיה תלוי בבית של כל יהודי, זה כל קיר שיהיה כתוב תודה, תודה, להגיד תודה. למה? אנחנו לא יודעים להגיד תודה. עד שלא מעריכים שאיבדנו, ושמאבדים מעריכים. אבל זה כבר מאוחר. כשאתה מעריך, רק כשאתה מאבד. לך כל בוקר תגיד תודה. לא הספיק לך. ברקס. תהנו מהאוצרות שהשם נתן לכם. תהנו ממה שיש לכם. אל תחפשו יותר ממה שיש. לא צריך. מה שיש מספיק. תאמינו לי. והוא הכי טוב. כמה אדם צריך להיזהר ולהישמר ביותר שביותר בפה של הצור האהוב שלי. נצור לשוני מרע. אבא, תוציא, תנצור, תעצור את הפה שלי מרע, מאיזה רע? לדבר על בני אדם. כי הלשון הזאת יותר גרוע מרובה, יותר גרוע מאקדח, יותר גרוע מ-M16 ומכל F16. הלשון הזאת, אם אני אפתח אותה, אני גומר אנשים איתה. ואין מה שעושה רע לאדם יותר מלשונו הרע, שמרע והורס כל חייו וחיותו, אפילו נגזר עליו טוב, נהפך דינו לרע. ממה? מזה שלא נצר את לשונו מרע. לכן אדם צריך כל הזמן לבקש, נצור לשוני מרע. ושפתי מדבר מרמה. מה זה מדבר מרמה? אל תדבר רמאות. אל תשקר אנשים. שהשפתיים שלך לא ירמו אחרים. שלא תשקר אחרים. שלא תרמה אחרים. שלא חס שלום תגרום לאחרים. שקר ומרמה. אדם שקרן ורמאי זה אדם שכל ממונו מפסיד תחת ידו. אפילו היה מובטח לו להיות עשיר, בסוף מתמוטטים נכסיו. למה? רגיל בשקר ומרמה. ואנשי מרמה ודמים, אנשי דמים ומרמה, לא יחצו ימיהם. אתה לא תגיע ל-120 שלך. אתה לא תגיע אפילו ל-70 שלך. אתה תגיע בקושי ל-35. יש אנשים שגזלו ועברו שקר ומרמה והגיעו לגיל 70. כן, אומר, אבל תבדוק אותם. גג שבגג יהיה להם 35 שנה טובות. גג שבגג יהיה להם 35 שנה של טוב. כל היתר לא יגיעו לטוב. למה? אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. כל החיים, כל החיים שלו, כל החיים נלחם על הכסף, עובד בשביל הכסף, מזיע בשביל הכסף, מתעצבן בגלל הכסף, והוא כולו עצבים, עד שהוא משיג את הכסף, כל מה שהוא השיג הולך לתרופות לבריאו. למה הוא אומר, רבנו? למה אני צריך את זה? עדיף היה להם למות בגיל 35, מאשר לחיות עד גיל 70 ו-35 שנה, לראות יסורים וכאבים על כל המרמה שעשו בחיים. על זה כל יהודי מתפלל. אלוקיי, נצור לשוני מרע, שאני לא אדבר על בני אדם כי בסוף יעשה לי רע. ושפתיי מדבר מרמה, ולמקלליי, נפשי, תדום. וזה, אומר הגאון מווילנה, הוא נגד הגאווה שבאדם. מקלליי,
אדם שקלה אותך, מה ברכה? להחזיר לו. מה אדם שעובד על המידות שלו עושה? אם כלליי, נפשי תדום. רבנו, הוא קילל אותי. קיללת רשע, ברכה הוא. וברכת צדיק, ברכה הוא. אבל קיללת צדיק, קללה הוא. אם צדיק קילל אותך, אתה מקולל. אבל אם רשע מקלל אותך, הקללה שלו זה ברכה הכי גדולה. נפשי כאפר, לכל תהיה. אלה שדורכים עליי, אלה שמבזים אותי, אלה שעושים לי חורים. קח את האדמה, תראה איך משפילים אותה. עושים בה כלונסאות, יורקים עליה, דורכים עליה, חורשים בה, קוברים בה אנשים. ובסוף אותה אדמה מצמיחה פירות, ירקות, מוציאה זהב, אבנים, פנינים, מרגליות, יעלומים, גז, סולר, נפט. מה לא? ככה בן אדם צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא. אבא, נפשי כאפר, לכל תהיה. אלה שדורכים עליי, אני יודע שהם כאלה. אני יודע שהם רעים. אבל אבא, אני אטיב איתם. למה? אני אעבוד על המידה שלי של הענווה. יש קט אחת שהקדוש ברוך הוא לכתחילה אומר, אני לא חס עליהם. אם כולם אני אבוא מלפי משורת הדין, על כולם אני אפוס. יש קט אחת שאני לא חס עליהם. קט הגאוותנים. למה אלה לא חסו על אחרים? אלה הרסו לאחרים את החיים. אלה דרכו, רמסו, השפילו. אלה עשו רע לכולם. אלה התחרו, אלה ניצחו. אלה כל היום חיפשו להיות ראשונים. הם? אני לא חס עליהם. אומר, אפילו הקדוש ברוך הוא, אומר המעם לא עז. רבי יעקב קולי כותב. אומר, אפילו הקדוש ברוך הוא שהתחיל את התורה הקדושה לא התחיל בשמו. להראות לך כמה אני לא ראשון ולא גאוותן. לא כתוב אלוהים בראשית ברא או אלוהים ברא בראשית. כתוב בראשית ברא אלוקים. הטבע של האדם להיות מחובר לעשירים. הטבע של האדם, תחבר אותי למצליחים. תחבר אותי לאלה שיש להם ממון ונכסים. חבר אותי לאלה עם הרחבי פאר, עם הבתים המפוארים, לאלה שיש להם מנגל כל יומיים ועושים חפלות כל שלושה ימים. חבר אותי למקומות האלה, לאלה שחיים את העולם הזה. אלה שכל היום בקרוז, באוניות, באימורים, עם השיטונים, והזנות, ואלכוהול, והסמים. אדם מתחבר לזה. אומר האבן שלמה, לא. אומר האבן שלמה, טוב להתחבר עם העניים. אם אתה מתחבר לעניים, דע לך, אתה כבר מוצא בזה טוב. אני בטבע שלו, אין לו. אני לא יכול, אני לא מסוגל. אין לו את היכולות. אין לו אפילו גם את הרצונות, כי ברגע שהוא לא יכול, הוא מפסיק לרצות. באותו רגע הוא מתכנס עם עצמו, הוא שפל, הוא שפל רוח, הוא מתנהג בענווה, הוא מתנהג בצורה נעימה, שיוש, הוא עושה כבוד לבני אדם, הוא מכבד אחרים, למה? הוא רואה את כולם גבוהים ממנו. מעניים תצא תורה, מעניים ייצאו מידות. מי זה עניים? אין אנשים שלא מתגאים על אף אחד. אנשים עם שפל רוח, פשוטי עם, מסתפקים, מסופקים, לא עושים רע לאף אחד בחיים. אין להם זמן לצאת להפגנות, אין להם זמן לצעוק בושו, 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 בושות. אין להם זמן לשטויות, אין להם זמן להבלים. יש להם זמן רק בלפרנס בכבוד, לעשות כבוד, לתת כבוד, חיים בכבוד, אבל חיים. זה תורה שלמה. נצור, לשוני מרע, שאתה לא מדבר רע על אנשים, כבר לא רע לך. ושפתיים ידבר מרמה, שאתה לא מדבר רמאות וגזל, אתה לא תפסיד מה שיש לך. ממשיך ואומר, ולמקלליי נפשי תדום, אז אתה כבר לא מתגיע לאחרים, ואתה לא, אתה לא, מי שמקלל אותי ומאחל לי רע, לא מתייחס אליו. אז אתה לא רגשי ונפגי. ואתה חי בשלווה. ונפשי כאפר, לכל תהיה. אני גם מטיב עם מי שעושה לי רע, אז אני בכלל בענווה. ורק מי שלא עושה רע, ולא מדבר רע, ולא מאחל רע, ומחזיר על רעה טובה, יכול לבקש, פתח ליבי בתורתך. עכשיו הלב יכול לפתח לתורה.
כי רק אדם שעבד על המידות שלו ומתנקה ונקי, יכול לקבל ולאהוב ולהכניס ללב את התורה הגדולה, התורה הענקית והקדושה. פתח לבי בתורתך. אבא, עכשיו פתח לי את התורה.